אמרה לו, עידו, אם אתה לא חוזר לפה מיד, הוא אמר לה, תקשיבי לי, אני שוחה במהירות בזק הביתה. עוד הפוך! עוד הפוך! עידו. תעשה את זה שוב פעם, תעשה את זה שוב פעם. שוב פעם. מה עשית? איזה סלאם זה? אמרת לו שוב פעם? איפה קחת המפוחית שלי? יש לנו פה את ה... איך השם? אלוף הארץ מהפוחית! אלוף הארץ מהפוחית? אלוף הארץ! אתה לא לפרגן, אני מבקש לפרגן. יש שם יום הולדת לרותם, שרשור יום הולדת לרותם! אתם יכולים לשיר היום יום הולדת לרותם? היום יום הולדת לרותם! למי יש הולדת היום? רותם שפירא! היא לא נמצאת, היא ישנה, אני אצלם לה! אוקיי, אנחנו נעשה שתי שנים. יום הולדת היום! יום הולדת היום! יום הולדת לרותם! חג לא שמח ושמח היום יום הולדת כי זהו חג שמח וחג בורחי היום הולדת אלוף הארץ אנחנו אוהבים אותך אתה לא נתתם את צעירה צעירה ויפה יש לה עודן CAMFGF משהו כזה